אהלן, היום אני הולך להראות לכם כמה רגיש בדיוק המיקסר של טרקטור, כמה הוא מדויק, ולא פחות חשוב מהדיוק שלו, גם חשוב תשמעו כמה הסאונד שהוא נותן באמת באמת לא נופל משום מיקסר חיצוני. אני מדבר כמובן רק על ההשפעה של יחידת המיקסר. אז בואו שימו לב, טענתי פה שיר קטע, בווייב כמובן. אני אעשה פוקוס עכשיו על יחידת המיקסר. אני לחץ פליי ואני רוצה שתקשיבו כמה רגישות וכמה דיוק יש ברמת המיקסר. אני אדגים את זה עם הנמוכים רק בשביל שזה יהיה הכי ברור. אז כפי שראיתם, יש הרבה מאוד רגישות ודיוק במיקסר. דבר נוסף שחשוב לי להדגיש, שימו לב שבטרקטור ניתן לבחור בין כמה סוגים של פילטרים וכמה סוגים של EQ'ים. אני כרגע בחרתי בפריסט שנקראת P800, שבא לדמות בעצם את ה-EQ של גרסת פיוניר 800, DJM 800. שימו לב מה יקרה אם אני אבחר למשל את ה-Z, שזה מיקסר של נייטיב. Z2. אז פה החיתוכים יהיו שונים, אבל עדיין רגישות מאוד מאוד גבוהה. שימו לב שכבר יש הרגשה משמעותית של חיתוך. אני ממשיך. עכשיו פה חשבתם שזה נשמע כאילו אין יותר מה לחתוך? חישבו שנית. זאת מכיוון שכאשר שלושת הבנדים נמצאים במצב של עד הסוף שמאלה, אין בכלל סאונד, כי החיתוך הוא מלא.
ככה ניתן באמת לשמוע את רמת החיתוך בצורה מאוד מדויקת, שימו לב. כפי ששמתם לב, החיתוכים של המיקסר המובנה של טרקטור הם פשוט מעולים, ולא צריך בעצם שום עבודה במצב אקסטרמל בשביל לשפר את ה-EQ. כמובן שאפשר לשמוע EQ בצורה אחרת, הרי עבודה עם מיקסר חיצוני בסך הכל נותנת לנו לעבור דרך המעגלים של אותו מכשיר, וכמובן מספקת לנו טווח חיתוך שונה, זאת אומרת תדר חיתוך שונה, וכמובן Q שונה, אבל בגדול אני חושב שהסרטון הזה ימחיש לכם כמה EQ של טרקטור הוא מדויק, כמה שהחיתוך הוא מדויק, וזהו, מקווה שנהנתם, להתראות.